כלה פתחי חוכמה, הגענו בסדה דשמיה לפתח נונטט. נונטט מתחילים עכשיו עולם התיקון עד עין גימל, מנונטט עין גימל, יותר מ-20 פתחים, כמעט 20 פתחים, שעוסקים באמת בעולם התיקון לפני הפרצופים. אבל גם הפרצופים זה בעצם חלק מהתיקון. אחרי שראינו בפתח הקודם נון ח' שעיקר התיקון עומד על המושג של זה מול זה, זכה בנקבה, זיווג. נראה בעצם גם אצל הרמח"ל, בעצם יש לו, החידוש שלו בעולם התיקון. אבל כאן, בשלב זה, הוא לא מגלה את הדרך התיקון המיוחדת שלו, שסובבת יותר על השכינה, דנו על הנוגבה. כאן ראינו שזה ונוגבה, לא מובן בדיוק מי מתחיל, אבל לכאורה יש התעוררות מלמעלה, ראשונה אחר כך התעוררות מלמטה, ואחר כך עוד פעם התעוררות מלמעלה והזיווג. זה מה שראינו בעצם בפתח הקודם. אנחנו ניכנס ודאי לפרטים, לפרטי פרטים, בעניין הזה של ה... אם אפשר לקרוא לו הסטארטר של הגאולה, הסטארטר של הזיווג, הסטארטר של ה... תראו, מי מתחיל? מי מתחיל? מי... אני לדודי, או אני אשפוך עליכם האם תיאורים, מותרתם. ודאי שבעניין של הבריאה, זאת אומרת, לפני הבריאה, התיאוריות היא מהעליון. אבל כאן, הרמח"ל הוסיף ככה, תחתונים, יש להם גם כן איזה... התעוררות, איזה לעשות משהו לגבי השכינה, ואז יש הפנייה של הזכה. אני רוצה לחזוק בכל זאת על יש להקשות, כדי שבעצם שנשאיר את הנקודה הזאת, שנחדד אותה ודאי בזמנו ובעיתו. בעמוד קצ"ט, חזרה בעמוד קצ"ט, בפתח נון ח', למטה, משם כל העוצב, כן? כלומר, כשהנקבה נמצאת בלי הזכר, אז זה כל העוצב וכל הרע בעולם וכו'. בסוד עשה בי עינייך מנגדי, שפרשו בזוהר, שעד שהנוקבה אינה ממותקת מן היסוד, הזה פונה ממנה, ואינה רוצה להשפיע. כלומר, היא לא עושה, האמת היא המשפיעה לכל התחתונים. ואז יש העוצב שפירה שנמעלה, דנו סיתומאות. הנה הקושיה הגדולה. אמרנו שכל השלמות הנוגבה מן היסוד, כלומר, תלויה ביסוד. מה שיסוד מתק אותה, זה המיתוק של הגבורות. היסוד שלה, יש מנצפח, יש הגבורות. ביסוד שלו, יש החסדים. אז הוא מתק אותה על ידי חסדים. אז השאלה ככה. אמרנו שכל שלמות הנוגבה מן היסוד, שהוא הזכה. אם כן, כל עוד שהזכה אינו פונה אליה, אין לה שלמות. ובעוד שאין לה שלמות, אין הזכה פונה אליה. פונה לה. אם כן, איך יהיה לה שלמות? כלומר, איך היא יכולה לעורר את התשוקה? איך היא יכולה לעשות? ואולי, אולי זה באמת, זה אליהו הנביא, שבעצם הוא המעורר כביכול, כאילו מטיל פטרוניה למעלה, הכוונה כאילו כלפי מעלה, הוא אומר, אתה עשה בוטה את לב העם הזה, כן? כאילו, בעצם, מה אתה מחכה? שמתעוררו, אולי תעשה משהו, תעשה להם איזה נס, תעשה משהו ואולי תעוררו לתשובה. אתה רוצה שיגיעו אליך, אתה רוצה שיתפללו לך, אבל אולי תעשה משהו, תעשה להם משהו. ובאמת, הנקודה הזאת, אנחנו נראה אותה זורקים את הכדור כל אחד לשני. החכמים אני מתכוון, כן? שזורקים את הכדור, אין הרבה באמת שמטיחים כלפי מעלה, אסור להטיח כלפי מעלה, אבל יש גדולים,
יש גדולים, הרמח"ל בתקטות תפילות כמה וכמה פעמים, הוא כאילו אומר לריבונו של עולם, עד מתי? אנחנו עשינו מה שצריך לעשות, ואם תחכה שכולם יעשו, הרי אנחנו עושים עבור כולם. ומדין ערבות, אתה צריך לקבל את העבודה שלנו, של כל ישראל. אז זה דברים, הרמח"ל לא השאיר פינה ביתד, כדי לא שלא יתעורר המלך מלכי המלכים לגאול את עמו. הכל פני, ודאי שהיום עם ישראל הוא אחראי, בגלל שקיבל את התורה. לפי יציאת מצרים והתערום והעריה. אבל עכשיו אין מצב כזה. שלחתי לכם חכמים, שלחתי לכם את כל מה שאתם צריכים. עשיתי לכם ניסים. נכון שהוא לא עושה ניסים כל יום שני וחמישי, אבל בכל זאת, תראו את התשובה שלו. מנעין תבולה שלמות, איך הוא יכול לפנות אליה? הרי היא עצובה, הרי היא שחורה, הרי היא לא זה, ואז עשי בעינך מנגדי, לא רוצה לראות אותך. למה? אין השלמה, איך תהיה שלמה? ובעוד שאין לה שלמות, אין הזר פונה אליה. אם כן, איך היא לה שלמות? תשובה, שהזכה פונה אליה, כשאנחנו אומרים פונה אליה, זה לא בדיוק מה שאנחנו חושבים, זאת אומרת, זה כבר פנייה לתת לה השפעה. רצה לומר לתת לה השפעה. ואין זה שהיסוד מאיר בה. כלומר, מה שאני מדבר על השלמות, ודאי, מה שאמרתי בהתחלה, שצריך שהיסוד יהיה אימה, ממתק אותה. ממתק אותה, הכוונה שצריך זיווג, מאיר בה, בתוכה. אז מה יש לי כאן? אין לי היסוד בפירוש היסוד בדבר התלוי, פירוש הערת היסוד בה, זה דבר תלוי בבניינה והוא תלוי במעשה התחתונים, שהוא הבונה ממש את הנוגבה, שישור שם. וכל השפעת הזכר הוא שפע וברכה, לא בניין עצמה. זאת אומרת, וזה בא אחר שנבנית כולה מן התחתונים, זאת אומרת שבעצם, היא צריכה להיות העיקר, העיקר, שורה תחתונה, מה שמצפים ממנה, לא שתהיה יפה קלה וכו', אלא שתהיה בנויה, שלא תהיה חסרה בבניין שלה. ולכן העיקר של העבודה זה לבנות אותה, לבנות אותה. הדברים לא ברורים כל כך, אבל אנחנו נלמד בעזרת השם את הסוד של הבניין של הנוגבה. אבל כאן הוא תולה אותו בתחתונים. לפני התחתונים, הרי הוא בנה אותה. הרי הוא בנה אותה. רק היה חסר משהו שמקשר ביניהם. במה תלינו את זה, את החיסרון של הקשר הזה? אם אתם זוכרים. במה תלינו את זה? באמא. האמא לא עושה קשר ביניהם. כלומר, לא הייתה חופה ביניהם. אז היה חסר בעצם את הפנייה. אז אני עוד פעם, בעולם הצילות, האמא זה המקשרת, זה השטחנית, זה הבינה. איך כתוב שם, ויבן אלוהים, זה אמא, את האישה. מן האדם, כן? ויבן, מן הצלע. ואז זה בניין על ידי הבינה. אחר כך עכשיו מה צריך לעשות? זהו, תפנו אחד לשני. בא נחש, נרגן מפריד אלוף, אז הוא עושה את הפירוד ביניהם. באמת כל הקבלה היא תלויה בזה. אחור באחור, פירוד או פנים עם פנים. עכשיו, יש הרבה אופציות, הרבה אפשרויות. מצד אמא, מצד אבא, הנה אנחנו רואים בפורים, זה על ידי אבא. בכיפור, זה על ידי תשובה, זה אמא. אמא. אבל יש גם כן, פתאום יבוא האדון אליך לו. כן, פתאום יבוא. ואז כשיראה, כי אזלת יד. כי אזלת יד, מי זה יד? זה המלכות, נקראת יד. כי אבא יגיע, אזלת יד, אין מי שעושה כלום ביד, כי אין איש. אין מי שעוסק בתיקון שלה. טוב, בגדול,
ראינו את התוכנית, ודאי שהעיקר עכשיו שכבר נעשה עולם התיקון, העיקר של התעוררות זה על ידי התחתונים, אשר ברא אלוהים לעשות. כשעושים שבת, אז בעצם עושים מה שאדם הישן לא עשה, את הדרך המנוחה, את ההכנה של השבת כדי לקבל את הזכה, כדי לקבל את הקדוש ברוך הוא. לך דודי, לקראת כלה, והכלה זה אנחנו. היא לבושה, כולה לבנה, כולה חמודה וכולה מוכנת לזה. ואז לך דודי, לקראת כלה, וזה בעצם זה הזיווג. טוב, נראה עכשיו את המערכת, כל המערכת של התיקון. התיקון הוא, התחלה של התיקון עכשיו, הוא שנקשרו שתי אורות, עמוד רש ג' התיקון הוא שנקשרו שתי האורות של המצח והעיניים דאק ביחד. ומה הוא בן? עד עכשיו על מה דיברנו? אורות העיניים זה שם בן, ובשם בן יש אור וכלי. אבל עכשיו אנחנו מתייחסים לשם בן ביחס למה? רק ככלי ביחס לאור. כאילו שם בן זה נקבה, ושם מה יהיה הזכר. כלומר, בתוך אק, מנר ובר, מתגלים שתי אורות. הערה הראשונה זה שם בן, זה עולם הניקודים. קרה משהו שם, ועכשיו מתגלה הערה אחרת שנקראת הערה של מה? של המצח, של אק, כן? של אדם קדמון. ומיד התעוררה אהבה בין האורות. הוא לא אומר מי התחיל. כן? נקשרו שתי הערות. נראה בהמשך עוד את הליכוד, כל הזמן נראה אותה, את ה... לא הספק, אבל את ה... כאילו זה שני הדברים ביחד נעשים בד בבד, אבל נקשרו שתי הערות. ומיד התעורר אבא בין האורות ואינם עוד בעוצב כמו בתחילה. דיינו בזמן שבירת הכלים, שהיו אורות זה תחת זה. אלא כל אחד מראה פנים לחברו. זה מול זה. זה התיקון. ונקשרים האורות אלה באלה בסוד אביהם, בן ובת, שכל אחד מאורות מראה קרובה לחברו כפי העניין הראוי לו. צריכים לדעת משהו חשוב מאוד לפני שניכנס לפירוש. יש תורת המקובלים מתחלקת בעצם עד האריז"ל ועד לא בכלל, דנו עד הרבי משה קורדובר. ומארי והלאה, זה תורה אחרת. בתורה אחרת, הכל בסיס, הבסיס הוא הזוהר. אמנם התמקדו בספירות. חסד, גבורה, תפארת, כתר, חוכמה, בינה, דאצילות, דברת, יצירה וכו'. ברי ז"ל, והוא תפס בעצם משהו נראה כשולי, לא בדיוק שולי, אבל לא כל כך, זה מפחיד גם כן. מה שנקרא פרצופים, אבא, אמא, זה ונוקבה. מה פתאום מדברים על עכשיו, על עתיק, זקן, בחור, בן, בת, זיווג, זכה ונקבה, אבא ואמא, למעלה, ישראל סבא ותבונה. מה זה הפרצופים האלה? במקום לדבר על ספירה, דיברנו כבר על זה, כן? הבדל בין ספירה לבין פרצוף. אבל באמת, הפרצופים הם חמישה. אריך, אבא, אמא, זה ונוגבה. איפה? שעשר ספירות. לא, זה ירנפין, ובק. חסד גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. זה נובע בקצוות. זאת אומרת, שבעצם הפרצופים, מה זה פרצופים? מה זה פנים? פונה. פונה אחד לשני. זה תורת התיקון. לכן יש אומרים, לא יודע, בדרך זילותה לפעמים זה לא כל כך נכון, אבל אני אגיד את זה בכל זאת, שתורת הארי זה תורת התיקון, והרמק זה תורת התוהו. כמה מסביר את התוהו, לא מסביר תורת התיקון, זה לא נכון. באלימה רבתי, וגם באור יקר, וגם בפרדס רימונים, דיבר על הפרצופים, אבל לא כמו אריזל, אריזל הוא ביסס הכל על הפרצופים.
וגם אק, זה הפרצוף הראשון. בסך הקודם על המצח, אוזניים, עיניים וכו'. כלומר, כבר מדברים על המושג של דמות אדם מההתחלה. אבל באמת לא כך הדברים. איך היו הדברים? ספירות, זה תחת זה. אק, זה מול זה. אז זה רומז. רומז על הפרצופים, רומז שאחד מסתכל על השני. ונקשרים אלה באלה, אני חוזר, בסוד אב ואם. לא שיש אבא ויש אמא, ויש בן ויש בת, ויש זקן, עם זקן גדול, לבן. מה זה הדברים האלה? ודאי שמורים על דרכי הנהגה. לכן הוא אומר כאן, הספירות מתקשרים בסוד פרצופים. למשל, כגון אב ואם, זכר ונקבה, בן ובת, שכל זוג מורה על מין קורבה. כן, הקורבה של אח ואחות זה לא קורבה של איש ואישה, קורבה של אבא ואמא, שיש להם תולדות וכו'. הכל פנים, עוד פעם, הפנים זה חידוש גדול שבאמת נמצא בעדרות. עדרה רבה ועדרה זוטה, אלו המקומות המיוחדים בכל הזוהר, כאילו מסכתות, שהם עוסקים בפרצופים של אריך, בעיקר בעדרה רבה, אחר כך קצת בסוף אבא ואמא וזון, ובעדרה זוטה יותר על זון. זהיר ונוקבה. שם בעצם עיקר של הנהגה. בפירוש, למטה, התיקון הוא שנקשרו שתי הערות. זהו השורש הראשון מה שנעשה. שחר זה נמשכים כמה עניינים אחרים. השורש הראשון, דהיינו, אחרי שבירת הכלים, אם אנחנו מדברים בהשתלשלות, מה קרה? אחרי שהכלים נמצאים למטה, אמרנו נפלו ניצוצות, שמקיימים אותם, זה הרפח. מה קרה אחר כך? המה יוצא מהמצח, ומרים את הכלים. הוא לא אמר את זה כאן, איך נקשרים. אבל נראה שיש כביכול עלייה הזאת של הכלים, איך עלו, גם זה באמת, יש כמה נוסחאות, כמה מהדורות, כמה ניסוחים של העולם התיקון. גם בכתבי אריז"ל לא ברור כל כך. אבל מה שברור, מה מתחבר עם בן. וזה התחלה, זה השורש לכל התיקון. שאחר זה, נמשך הנה מה הרבה עניינים. ומה שמה בזמן הצנאותה, מתקלה. באמת, המתקלה זה לא המקום שלה כאן, אבל מה זה מתקלה? מתקלה זה המשקל, זה כמו מעבדה. בארמית מתקלה זה משקל. אני עכשיו מחבר אור זה מה? פלוס אור זה כלי, כלי שחשב כלי, מבין, מחבר אותם. כאילו אדם שמזה מדע של כימיה, אז הוא לוקח כמה גרמים מחומר זה, וכמה גרמים מזה, ומחבר אותם ועושה משהו. להבדיל, למה לעסוק אותו דבר? אנחנו נראה חצי כתר דמה, פלוס כל הכתרים דבן, התחברו ביחד וביחד עם החצי כתר ועשו עתיק. חצי שני של כתר דמה, פלוס חוכמה דבן, התחברו ביחד פלוס, ופלוס ופלוס ופלוס, התחברו ועשו פרצוף אריך. אבא, אמא, כל פרצוף הוא נבנה בעצם במשקל. לפי בעצם הספרת הצנעותה, שזה עוד מסכת אחרת, היסוד שלה הוא המתקלה. מה זה מתקלה? בעצם מה שחסר זה הרמוניה בין הכוחות שנמצאים. מה ההפך של מתקלה? תוהו. מתקלה זה משקל. הכל במשקל מדויק. כשיש משקל, יש חיבור. אין משקל, יש קקופוניה. כל אחד צועק, כל אחד רוצה למלוך, כל אחד פועה, אל תמלוך. אין לך רשות לדבר, אין לך כוח
ואז ממעט את כוחה. לכי, מעט את עצמך. זאת אומרת שפה לא כל אחד, כל אחד היא מוגבל לפי המתכלה. מה זה המתכלה הזה? מה זה המערכת הזאת? זה מערכת בפני עצמה. הרמח"ל מביא אותה פה, למה הוא מקשר אותה לזיווג. איך מזדווגים? דנו, מי זה השטחן? השטחן קוראים לו מתכלה. השטחן הזה זה המוח של הקדוש ברוך הוא כביכול. נראה איפה נמצא המוח הזה אחר כך, אבל גם זה יש מחלוקת בין המקובלים. בין הגר"ל, בין אריז"ל, לרמח"ל, כל אחד יש את שיטה. בעניין הזה של איפה עומדת המתכלה הזאת. בינתיים לא חשוב. אנחנו יודעים שמתכלה היא מחברת. היא לא מחברת, היא מאזנת. ומה שהמצוות עצמו אותה, מתכלה כדל כמה, אנחנו נראה את זה בהמשך. והיינו כשנגיע לרדלה. שנתחברו לשתי האורות ביחד ונולד מחיבורם האהבה. האהבה שתחסרה בהם, שתימצא בכל הספירות, היוצאת מהן. מי מתחבר עם מי? מה ובן? מצח ועיניים. של המצח ועיניים, עמוד רש דלת. הוא בסוד בקיעת התפילין. מה זה המצח הזה? עוד פעם כאן הוא רק זורק לנו מילים, זה כמו מורס, הוא רומז על הרבה דברים שאנחנו נלמד אותם. מצח, בעצם, אורות המצח, יש תיאור גדול מאוד, יותר באריך, כאן באריך יש התיאור הזה של המצח, מה התפקיד שלו של המצח הזה. אמנם באק, מה זה מצח של אק? אני לא יודע מה זה מצח של אק. זה במערכת גבוהה מאוד, לפני עולם הצילות. בעולם הצילות אז יש דיון גדול בהתרה רבה על המצח, מצחר עבד רעבין. יש גם מצח דזה, יש גם מצח דנוגבה. אבל תמיד המצח מורה על רצון. יש הרבה סוגים של רצון. המצח מורה מהו רצון שלך. אמנם כאן הרמח"ל מביא את הזוהר הקדוש שמדבר על הבקיעה של תפילין. זה בזה. בזה, במצח של זה, אז יש בקיעה של אורות שיוצאים ממנו. זה נקרא תפילין דזה. התפילין שלנו זה תפילין של זה. מה זה תפילין של זה? וישם השם נקרא עליך, זה המועין שבאים, י' כו' כבאים, לזה יראה פי שנגעת המשפט, למתק אותו. אז, אבל זה המועין שקיבל ממי? מאבא ואמא, מאריך. זה המועין שמקבל. המועין האלה, זה נקרא, לכן אצל חז"ל, לא תראו פעם תפילין על הראש, תפילין שבא ראש. התפילין הם לא על הראש, זה תפילין בראש, הם בפנים, אצלנו זה המוחין. אנחנו שמים קופסאות עם פרשיות, זה רק כמו כפתור, לעורר את המוחין. לכן אסור שיסך הדעת בתפילין. התפילין זה בעצם המוחין של האדם, זה התיקון של אבק. אני לא יודע למה באמת הוא הזכיר את זה כאן, המצח הזה הוא בסוד בקיעת התפילין. כמו שנבהר. כמו שביארנו למעלה, הוא דיבר קצת על זה, האמת, כשהתחיל לנו באק, קצת בלמד ב', אם תסתכלו, בפתח למד ב', אבל הפעם הוא נגע בזה. בעמוד קוף ג' הפנים עשויות להאיר, כשדיבר על עמוד קוף ג' הפנים של אק עשויות להאיר מה שנסדר בפנים בתוך אק. תנו הדלת מילואים, הפסגמה ובן, מה שמסתדר בפנים, אז יוצאים דרך החלונות האלה. ומכל חוש, תנו כל נקב, אוזניים, עיניים וכולי, שנמצא בפנים של אק, יוצאות הערות מזה הפנימיות של אק שנמצא בפנים. כלומר, הפנים הם מגלים את הפנים, מה שיש בפנים, המצב רוח גם כן וכולי. זה התורה של הפנים.
ולכן הוא עושה בעולמו של ראייה, שמיעה, ריח ודיבור, דיינו עיניים, רשרד, כן, עיניים, אוזן, אף, פה, וגם, כאילו מצא זה, אבל איפה, אין חורים במצא, יש חור באוזן, יש חור בעיניים, יש חור באף, יש חור בפה, דיינו חלון שיכול להוציא, גם מן המצא יוצא הרתו. ובאמת המצח הוא מיוחד במינו, בכל מקום. אנחנו נגיע לזה בעמוד קוף זין, בפירוש, בפתח למד ב' למטה, דיבור מתחיל, וגם מצח יוצא הערתו, וגם זה דבר שלא נראה אתה, כלומר אני לא רואה חורים במצח שלי, אבל אם היה זיו, היה נראה כי יש בקיעה דקה, והוא סוד התפילין. פעם ראיתי את התמונה של הרבי מלובביץ' תפילין על המצח. האמת, לפי הפשט, אסור לשים אותם על המצח, אפילו גם שירדו. צריך שיהיה על הראש, דיינו במקום וכו', נותנים גם מקום של התינוק, הרך וכו'. באמת, ראיתי הרבה חסידים, בזוהר יש איזה מקום שמדבר כאן, דיינו, להבדיל למי ששמע, יש מושג שנקרא עין השלישית. אבל איפה עין השלישית? היא לא פה. לתחוז אמוי. כאן. כאן. כתוב אותו בעיניך. הקראים, איך אתה מכיר קראי? אז על ידי שהוא שם את זה באמצע. פתאום יש גם מקובלים קצת מורידים אותו. ולא לזלזל בזה. אין לי פירוש על זה, אבל איפה הבקיעות, איפה הבקיעת, איפה הבקיעה של התפילין? זה במצח. זה מצח זה? מצח זה פה. כאן מתחיל המצח? כן, איפה שמסתיים השיער? ואני צריך לסיים את התפילין. איפה שמסתיים השיער? איפה שהיה פעם שיער למי שיש לו קרעת, כן? איפה שפעם היה תחילת השיער, כן? אז והתפילין עומדים במצח, תסתכלו פה, התפילין עומדים במצח. אני מכיר מישהו שלמד פה לפני כמה שנים, כשקרה זה התחיל לשים את התפילין במצח. כך ממש. אמרתי לו, זה לא ראייה, זה התפילין עומדים באמת על הגולגולטה, שהוא באמת המצח מתחיל בסוף גולגולטה, בסוף הגולגולטה. וראו כל הזה כשם השם נקרא עליך. על כל פנים, זה מה שמתגלה. זה מה שמתגלה בעצם ב... כדי שתבינו, הזוהר מביא איזה מושג. היה לך מצח אישה זונה. דיינו הפריצות, אז העזות כביכול, זה מצח. דיינו מצח זה מורה על כוח. כוח בכוחו. ככה קורא לו רמח"ל, הכוח של הכוח, הכוח של כל הכוחות כולם, זה נמצא שם. טוב, בינתיים נשאיר את הכל בהלם, נמשיך בעמוד רש דלת, המצח באמת, אנחנו יודעים שיש בקיעה של אורות. אז אומר רבנו, תשמע, זה כמו בקיעה של תפילין במצח של זה, יש מושג כזה של בקיעה של אורות. אורות יוצאים, זה תפילין, אנחנו אין לנו אורות שיוצאים, שמים תפילין, ותפילין זה האורות שלנו, זה המורה על האורות שבפנים. והם או בן זה פשוט שהאור יוצא מן המצח, והוא מה? הוא מה שיצא כבר מן העיניים, הוא בן. טוב, כדליל. אנחנו נראה את זה שהאורות המצח מתקשרים, זה שם מה? שהרי אמרנו, כל מה שיוצא מאק, מהפנים שלו, זה אב סג מה בן. עכשיו יש לנו את כל העסק שלנו, זה מה ובן, זהו. נשכח את אב וסג, לעתיד לבוא. מה זה אורות המצח, ובן זה אורות העיניים. ומיד נתעוררה, כלומר אחרי שהתחברו, התקשרו, התעוררה אהבה מן האורות, בין האורות. והיינו כי השורש למעלה נתקן בסוד דון, תוכרה בנוגבה. שהם מה ובן, וכל היוצא משם הכל הוא בטבע השורשו. כלומר, זה עכשיו
המנגנון הראשון. הבחינה של דוחרה ונוקבה הראשונה שמתגלית בעולם, זה מצח ועיניים. אבל מי קדם? העיניים, שבירת הכלים. בתרא, כי נחמד העץ את אבא הוא לעיניים. בתרא חווה, זה הקלקול, זה השבירה. אתה נותן מקום לעיניים, זהו, זה החורבן. צריך לחשוב מה אתה רואה. אם אתה חושב מה שאתה רואה, אז אין שום בעיה. אז תראה רק דברים טובים, כמו רבי עקיבא. למאמה, אצל הרמח"ל מחזיר את הרע לטוב. כך הוא כותב בדי במאום. המה מחזיר את הרע לטוב. במצח של הריח שם, זה סוד המה, מחזיר את הרע לטוב. אז רבי עקיבא יש לו את האור הזה, הוא רואה, מה שהוא רואה, זה לא שועל, אתם רואים שועל, אבל הוא לא רואה שועל. היה איזה, שכחתי את השם של המורה הזה, הוא היה רוקד, לקח את, את הכלה ושם אותה על הכתפיים שלו, אני חושב, כן, ככה. ואז התלמידים, רבנו, מה אתה עושה? אם בשבילכם... כלומר, אם אתם רואים בחורה וכו', אז ודאי שאסור לכם לעשות את זה. כלומר, מה יש, איפה ההסתכלות שלכם, ההסתכלות שלנו, היא בעצם מה שאתה קולט, את המציאות, לא, לא, אני, ההסתכלות שלי זה מצח, זה משהו אחר. ואז ודאי שזה לא... גם שאין אפוטרופוס בעריות, כן? אבל בכל זאת, הראייה של צדיק זה לא כמו ראייה של אדם פשוט. הוא מיד יראה את הטוב, וגם זה לא יפריע לו דבר שאחרים כן נפל להם. בממד אחר, כן? רבי עקיבא וחבריו, כן? הם רואים והוא רואה, הוא רואה מצחק, הם רואים ובוכים. הכל תלוי בראייה, האם מתוקנת הראייה. כשנלמד את העיניים, סוד העיניים בבדי ומרום, שם הוא ייתן לנו דברים עצומים מאוד מאוד. כמה ראייה יכולה לשנות את כל אדם, אבל בדרך כלל הראייה זה קלקול. עדיף שתסגור את העיניים. אבל היות שאי אפשר, אז תתחיל להתבונן ולעורר את התפילין האלה שבראש. כן. אומר לבועז, עינייך בשדה. כן, יפה. כן, וגם הוא, גם הוא, גם הוא, בועז, תסתכלו, מי זה הבחורה הזאת? מה יש לזקן איתן עם בחורה? הוא ראה קדושה, ראה צניעות מיוחדת במינה, שבאה מעולם אחר, שזה לא... זה הפשט, אבל הוא... הסוד זה הרבה יותר עמוק מזה. הוא ראה בחינה של השכינה בעולם הזה שהיא שפלה והיא ענייה וצריך לרומם אותה. הוא ראה את השכינה, בחינת הבת, ביתי, כן? אז תיזהרו, כן? תיזהרו. איך הוא נתפס? מה, נאחז בסבח? אלא ודאי שהראייה שלו זה בו עוז. זה המצח, זה העוז. עזות זה מצח, עזות מצח עז, זה עזות של קדושה, כן? טוב, בכל היוצא משם, אני חוזר. בנו כישוע שלמה לנתקן בסוד דון. דהיינו, זכה ונקבה, כל עכשיו ילך לזכה ונקבה. וכל דבר יכול להפוך להיות נקבה, בעי וחס למישהו יעילו ממנו, להיות זכה. בן, הוא נקרא... נקבה ביחס למה שהוא זכה. אבל באמת, זה רק לפי היחס של מקבל ומשפיע. אבל פעם בן גם כן היה משפיע. אלה מלאכים משהו מחובר את צדו. פעם הלבנה הייתה משפיעה. בן נתנו גבה. שתי מאורות הגדולים, וכך יהיה בסוף. יפתי תמתי, גם היא משפיעה. וכל היוצא משם, הכל הוא בטבע השורשו. כלומר, כל מה שיוצא מן האורות, יהיה בטבע הזה, השורש הזה של מה ובן. תולדות
תולדה מהירה באהבה כראוי, ואינם עוד בעצם, כמו תכלה אליי, כל אחד מראה פנים לחברו, זה רצה לומר שהם נסדרים, בהנהגה כל אחד לעבר חברו, נסדרו עכשיו, כל אחד שיביט, לא זה תחת זה, והם זה כנגד זה, בבטא של אהבה. לא של חשדנות, אלא בבטא של אהבה, כל אור מתלהט כנגד חברו. כלומר, מתעורר להשיג את חברו. לא כמו שהיה בתחילה בשבירת הכלים, זה תחת זה, אלא כל אחד בקו שלו, זה קו ימין, קו שמאל, אני לא נכנס בתחום שלך. זה אהבה אמיתית, שכל אחד עומד וכל אחד משתוקק למדרגה של השני. רבי שמעון הוא תיקן את ההדרה על יסוד זה, אנן בחביבותה. אנחנו בתוך אהבה, כל הדבר הזה תלוי, כל מתעדה, חביבות הטליה, הכל תלוי באהבה הזאת. הוא בנה חבריה קדישה, חבורה. זה מה שחזר היום. היום לומדים, כל אחד לומד. טיפשי בבלעי, שהם אחד צועק על השני ואחד כמעט דורג את השני. הירושלמים לא אהבו את את הבוקס הזה שהיה בין הבבלים, כן? גם שזה נפלא, זה מחדד, זה בסדר, יש שורה בזה טוב, למה לא? יש עניין ודאי לעורר את השני, להוציא, לברר עוד וכו'. אבל כמו שדרשו, בסוף אהבה, הדברים בסופה, בסוף צריך שאהבה. אבל אם בסוף לא אהבה, אם החכמים חולקים אחד עם השני, מה זה המחלוקת הזאת? היא לא לשם, שמיים. שם זה הנוגבה, שמיים זה הזכה, שם שמיים. הנה הבהמות בצורת אדם, הבהמות בצורת אדם. אדם צריך להתייחס תמיד לזולת לשני, יהיה מי שיהיה. וצריך ללחנך את הילדים לזה כבר. להתייחס לשני. אם לא, זה חורבן, זה השבירה. השבירה זה שאדם, הוא לא מסתכל במה שיש סביבו. הוא לא מסתכל מה שיש מולו. שילך לעזאזל, זה מה ששומעים. ודאי שיש מצב כזה שסעיר לעזאזל, שילך, זהו, זהו. אבל כל התיקון הוא לא סעיר לעזאזל, התיקון הוא אותם מדרגות שהיו לא פונים זה לזה, מתחילים כל אחד, עומד במקומו, ואתה מתייחס למקום שלו, אתה נכנס למקום שלו. כל אחד בקו שלו, חכן, חוכמה, חסד, נצח, בגע, בינה גבורה הוד, דתית, דעת, תפארת, יסוד, והכל מתחבר. הדתיים הם צריכים לחבר את הימין ואת השמאל. זה קו האמצע. האמת זה כתר, דעת, תפארת, יסוד. זה הקרב האמצעי. יש לכאן, כאלה פה, בסדר, אבל כל אחד במקומו, זה אין בעיה. רק אחד יסתכל, להתייחס לשני. באהבה. באהבה. זה לא בכבוד, זה יותר מכבוד, כן? זה באהבה. אלא כל אחד בגבי שלו ימוד כנגד. זה תורת הקבלה, היא בנויה על זה. רבי שמעון תיקן את האהבה. תיקן את הדרך האהבה. עוד נדבר הרבה על זה. והאמצעי מחברם. ונמצא שנהגה נעשית על ידם בחיבור אחד. כלומר, גם אם הדין יתחבא עם החסד, ושום דבר לא יעשה בלי חיבור של חסד ודין. בגדול, כן? חסד ודין. כי הימין והשמאל מקבילים זה לזה. ועדיין אין משפיעים. עד שיחברם בהסכמה, זה המתכלה, כן? הסכמה. הסכמה. אחר הקו האמצעי. זה מה שהוא חזל, אתה יודע מה, אתה לא יכול לקעת דיין אחד, יבוא השלישי אחרי הבן, אתה צריך את השלישי. יבוא השלישי אחרי הבניהם. אבל דיין מומחה, מה זה מומחה? זה לא שלא יודע את כל החוש משפט, לא. זה מומחה שהוא יודע גם את צד הקו של החסד, הוא יודע להאמין, והכוונה למצוא את הקו החסד הנוטה לזכות, והקו הנוטה לחייב.
והוא מחבר בין שניהם. זה המומחה. זה מומחה שיודע. אז מה אם יודע? איפה המערכת? צריך שיהיה חדר, חסד עם רחמים. אבל יש יוזים ייחודים, זה ייחודים. הצדיק הוא הייחוד. הוא מחבר שמיים בארץ. והוא יגיע הכל, והוא, סליחה, שחבר בהסכמה אחר הקו, אחת, הקו האמצעי, והוא יגיע הכל אל מקום אחד, ואז מביא את הכל אל השכינה, אל המלכות. המטרה היא כבוד שמיים. תמחלו זה לזה, בגלל כבוד שמיים. למה? מטרה אחת. החיבור לכבוד מטרה, המטרה. צריך כדי להגיע אל מקום אחד. מקום אחד זה המלכות, השכינה, שהיא מלכות שהיא תחת הזכר, כן. נמצאת ההנהגה, יוצאת בהסכמה ועצה נכונה. לא שכל ספירה תהיה בפני עצמה. זה אנרכיה, זה התו, זה כך היה העולם. וכך ראה ירמיהו את העולם. אחר ירמיהו, ראיתי את העולם, תו. הגם שכתוב 2000 שנה תו, כלומר כל מה שניתנה תורה, התורה זה תפארת, זה יעקב. והוא מחבר את ימין ושמאל. על ידי משה רבנו. אבל באמת, החיבור הזה, הוא חיבור שאחרי 2000 שנה, אבל 2000 שנה ראשונות בסך חמורים בסרם, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. באמת 2000 שנה באים כשאברהם היה בברית מילה, ביום הברית מילה שלו, בגיל 100 שנה. אז הוא באותו זמן, אז הסתיים התאות, זה התורה, התחילה התורה. אברהם קיים את כל התורה כולה. יסוד האמונה. אז הוא מחבר. מחבר בין כולם. נמצאת הנהגה יוצאת בהסכמה ועצה נכונה, לא שכל סבירה תהיה בפני עצמה, כמו שהיה בתחילה. טוב, ונקשרים אלה ואלה. זה מה שמתחדש בתיקון. כלומר, מה יבדל בין עולם התאו לעולם התיקון? זה הקשר. שכל המדרגות מתחברות במעשים. לעשות בהסכמה. כלומר, לפני שנעשה מעשה, אז שיצא בהסכמה. עד שנקראו בלשון המקובלים, דהנו בלשון אז, ההידרות, כן? אב ואם. באמת זה מפריע קצת. מה זה אבא ואמא? כן, יש לו פרצוף של אבא, יש לו פרצוף של אמא. זה מורה על איזה פנייה יש לו. אמא זה פנייה מיוחדת. שיודע לנקות, תבוא אם, תקנה הצועד בינה, כאילו לא יהיה שום דבר, הוא נקי. אבא, הוא לא יודע אתה עושה את העבודה הזאת. אבא זה, אז מה זה אבא? אבא זה חוכמה, זאת החוכמה. אבא זה גם כן, כמו שאמרתי, סוד של כרחם אב. כרחם, זה לא אומר שאמא לא מרחמת. אבל הרחמים של אב זה בלי תנאי. גם אם הוא רשע. מה שכן, האמא היא רוצה לייסר אותו. אמא מייסרת. למה? יגיד, אוי לאמא שלה שיוציאה את הבן כזה. היא לא רוצה את זה, לשמוע על זה. כן? ואז, ודאי, אז מה היא רוצה? לנקות שזה הבן שלה. אשרי יולדתך. כשאדם הוא צדיק, אפשר יולדתו. נכון שהאבא הוא משפיע, אבל באמת במוחין דקטנות, זה האמא שמשפיעה. טוב, עוד חזרה שנדבר על אבא ואמא, אנחנו נראה את כל הדברים האלה, אבל עכשיו נדבר על הנהגות. והנהגות האלה זה הסכמה. כשאתה אומר אב, אין אב בלי אם. כשאתה אומר אח, אין אח בלי אח השני או אחות, לא חשוב. הכוונה, יש באמת אחדות ביניהם. סבא, אם יש סבא אז יש אבא, ויש אמא, ויש בן, כלומר זה מעלה עוד יותר גבוהה. כל זה רמזים, משלים,
לא שיש פרצופים חס ושלום שדומים לסבא או דומה לבחור, ראו אותו כבחור, הכוונה, זה סוג של הנהגה, מלחמה. ראו אותו כזקן, כיין ששוכב על דורדיה. כלומר, סבלנות, ערך אפיים, הוא לא כועס, שום דבר. הוא לא עצבני. אבל בתעצב ליבו יש מצב של כן יש עצבות. דנו הוא כבר, הוא מתאש מן, מי מתאש? סוג אחד של נהגה, שכתוב בזמן עתו, כן? כדי להבין את כל התורה, אתה צריך את הפרצופים. זה לא שמשתנה חס ושלום, כי הנה השם לא שניתי. זה מה שאנחנו מקבלים ממנו, איך אנחנו רואים אותו. איך אנחנו משיגים אותו, משיגים אותו כרחמן, כאכזרי לפעמים. חד ושלום. אבל היית כאכזרי עם עמך, כן? לא שהוא אכזרי. אלא אנחנו משיגים את האכזריות הזאת כשאנחנו רואים ילדים ו... אבל אני השם, יתברר בסוף, אני השם לא שליתי. רק אתם, לפי המדרגה שלכם, אתם רואים אותי ככה, או אתם אותי ככה, תלוי איפה, באיזה מצב של מוהין אתם מוצאים. זה כמו תינוק, הוא צועק, בוכה, למה לקחו לו משהו? זה, אמא שלו לקחה לו משהו, שזה לא טוב בשבילו. אבל הוא לא מבין, יש לו מוהין דקטנות, והוא צועק. טוב, כל הנהגות האלה מורים על יחס וקשר. זה לא היה במלכים קדמאים. במלכים קדמאים כולם רוצים להיות שווים. זה המונדיאליזציה. זאת אומרת שרוצים כולם שווים, שוויון זכויות וכו'. זה טוב, שוויון זכויות. זה לא הדוגמה. יש חיבור ויש חיבור. אבל המלכים קדמאים, זאת אומרת, הם בעצם כולם שולטים. וכל כל אלים, כל אלים גבר. מי שיותר גיבור ויש לו אלימות, אז הוא מתגבר חברו ומפיל אותו והורג את המלך. זה המונדליזציה שיש היום. היא שגרמה שהאסלאם הגיע למה שהגיע. בגלל שרוצים לאחד באיזו צורה כל העולם, לא כל אחד לפי מקומו, אלא לפי מה שאני רוצה. ואז, אם ככה, אז זה רק תורת שמי אלים יותר, מי יש לו יותר נשק, מי היא הממשלה או המדינה החזקה בעולם, זה מי שיש לו יותר נשק, מי שיש לו יותר צבא, מי שיש לו... זה המלכים קדמיים, זה העולם תוהו. זה העולם תוהו. אבל יחס, קשר, בין אבא ואמא, וכל אחד במקומו, עתיקה, זה, נוגבה, אח, אחות וכולי, כל אחד במקומו. אז ודאי שהקשר הוא קשר אמיתי. הוא לא קשר של כוח, זה קשר של אהבה. ואז יש הערכה, גם אם הוא למטה, גם אם הוא נמצא למטה, מה זה חשוב? הרי הוא לא יחיד את המקום שלו. הוא לא יחיד את המקום שלו. ההסתכלות הזאת, זה בעצם, אנחנו נראה שזה תורת התיקון של הרמח"ל. זה גם באומות העולם וכו'. זה לא... ובשעה שאנחנו רוצים כביכול למצוא פתרון שאחד שליט על כל ה... לא, אין שליט על כל ה... אבל אחד שליט על כל ה... זה היטלר, זה הפשיזם, זה כל ה... זה מאו צטונג, זה גם הקומוניזם, זה וכולי. הכוונה, אתם שווים, אבל אני מחליט לכולכם, כל אחד יקבל ככה וככה, וזהו. לא, זה לא הולך. כל אחד הוא בפני עצמו. אבל יש קשר ביניהם, לא הקשר שאתה רוצה לשים אותם כולם במרק אחד. טוב. אני לא יודע אם זה ברור, אבל אם יש השם, זה כבר התורת התיקון המיוחדת של הרמח"ל. בשלב זה, אנחנו צריכים לדעת שהספירות, הם צריכים לעבוד במקומה ויחס. המילה יחס, תציינו אותה.
למה באמת נשברו? המלכין שלא היה יחס ביניהם, אבל בכאן יחס שלם. עד שבינה גם כן היא מיוחסת לחוכמה. מה זה בינה? בינה היא מפרקת את החוכמה. בינה היא המוציאה, והכבור עשה בצורה כזאת העולם, זה תלוי בזה. החוכמה צריכה את הבינה כדי להתגלות. יש אדם שהוא נמצא בחוכמה, אין לו בינה. אז הוא לא יכול להסביר שום דבר, כלום. אף אחד לא מבין אותו. הבינה זה אדם, כמו הנוגבה. הנוגבה לוקעת את הזרע, אין כלום בזרע, מה יש? לבן, הכל לובן. מפרקת אותו, בונה אותו, מוציאה את הפירות, את הכל. הנה, דבר שהיה סתום מתגלה. יש הרבה, הכל בנו בצורה כזאת, אחד תלוי בשני. אחד תלוי בשני. עד שנעשה הכל, באמת, אחד שלם. יחס. עד שבינה גם היא מיוחסת לחוכמה. הקדוש ברוך הוא לא ברא ישמעאל סתם כדי לדרבן אותנו, כמו שרואים, כן? יכול להיות לדרבן אותנו קצת, כן? אמרתי פעם, אם היה סלון סקנדינביה על ידינו, אולי כבר אנחנו מתבוללים כבר, היינו כבר חוזרים לטובבו. אז סלנו כאן ישמעאל, זה לא גנמניות, זה ישמעאל, זה מתפוצצים פה. יש פחד. הקדוש ברוך הוא, יתעלה שמו, הוא מסדר את הכל, התיקון של המלכות. הוא דווקא, על ידי שישמעאל פה נמצא, הוא קדם לך קצת, כן? אחר כך בישראל, ואותו דבר בעשיו, ואחר כך ביעקב. עם עשיו ביררנו את החוכמה. ש"ס, פבלי, ירושלמי, זוהר, כל החוכמות, המדרשים, בואו אחרי חובות המקדש, אחרי מלכות רומי, מלכות רומי הרסה את בית המקדש, אין פולחן, אין דם וכו', בואו תעסקו עכשיו בחוכמה. זה אדום. בזכותם אנחנו ביררנו את החוכמה האמיתית. בפני השקר של החוכמה של ההבל, אז יש חוכמת האמת. בישמעאל צריכים לברר את האמונה. בגלל שהם מאמינים. נכון, עם כל מיני תחבולות וזיופים וכו', אבל יש אמונה. יש בשורה התחתונה אמונה. ואנחנו צריכים לברר את האמונה. ואז נגמור את הגלות הזאת. והגלות של אדום לא התבררה עד שהתגלה מה שהתגלה בבירור, בבירורים של החוכמת ישראל. טוב. נמשיך. עד שבינה גם כן מתייחסת לחוכמה שהיא נוקבה שלו, נוקבה שלו, של אבא, כן? והרי אי אפשר לפעול אלא אימה. כמו שנראה, יסוד דאבא מתלבש ביסוד דנוקבה, וזה מראה בעצם הסכמה. וכן זה עם נוקבה. וגם יחס בן זון. דיינו תחתונים, הם תחתונים, זה ונוגבה תחתונים, לאבא ואימא, כיחס בנים עם אביהם. סוד דבר, נעשה כל עניין הסירות בהנהגה של הסכמה. אז כאן היום הרווחנו עוד מושג חדש בתורת התיקון, ההסכמה. ההסכמה בין הסירות, שאחד לא פועל לבד, אין אנרכיה, אחד פועל בהסכמה עם השני. ביחס וקרובה בין אור לאור. שאין שום אור בפני עצמו, שלא ייחס עם כל אחרים. שאין שום אור עצמו בפני עצמו, אין דבר כזה. אלא כל אור צריך שלא ייחס עם כל אחרים. הזכה עם הנקבה, זכה ונקבה עם אבא ואמא, אבא ואמא עם אריך, אריך עם עתיק, עתיק עם אק. הכל צריך להיות אחד. אם לא, זה מראה על המערכת שיש משהו ש... לקוי, לא במערכת, בתחתונים. באמת, כמו שנראה שהתחתונים, תראו, בני אדם יכולים לגרום רק בזון, רק בזון יכולים לעשות, כביכול להשפיע לטובה. תנו עוז
לאלוהים, מי זה אלוהים? זה זה, הנהגת המשפט. תתנהג טוב, ישר. למה? כדי שהמשפט יהיה מתוקן. תן צדקה, תרחם, תוותר. או, אז אתה מפעיל מערכת יותר גדולה. עריך. זאת, שמתקנת את זה. זה הפעולות שלנו. זאת אומרת, שמה שחסר, כל, באמת בכתבי אריזל, הזון הם שטעונים תיקון. זון זה בנוגבים שטעונים תיקון. או בגלל המוחין, או בגלל החור וכו'. אבל המצב האידיאלי, שכולם יתחסו אחד לשני, זון לאבא ואמא, דנו במוחותיהם, אבא ואמא בדיקנה תליה, תלויים בזקן, הזקן בחוכמה, החוכמה בכתר, וכך הכל שלם. נמשיך דרך משל, אמא, יש לה יחס עם אבא, שהיא הכלי מקבל שלו. ב', אמא, יש לה יחס עם זון, שהיא מוציאה אותם, וגם המשיכה להם מוכין. זה, יש לו יחס עם אבא, שהוא השורש שלו. עם אמא, כן, בלי פסיק, שהיא מוציאה אותו, למה הוא שורש והיא מוציאה. צריך עיבור בבטן שלה. זה, יש לו יחס עם נוקבה, שהיא המקבל שלו, בת זוגו. וכן כולם נמצא כלל, כולם. נמצא כלל התיקון הוא זה, לעשות קשר זה בין המדרגות. הריגה אחת. בסוד אביהם בן ובת ואינו שבדרך השתלשלות, זה נקרא התפשטות שלם. התפשטות שלם הכוונה שהאור סיים להתפשט עד הנוגבה, עד המלכות. כי הרי התולדה היא בן או בת, לפי עזו הדין. והסיבות לתולדות, שניים. דהיינו אביהם. כלומר, בכל דבר, עכשיו יהיו שתי סיבות. הוא יסביר את זה בעומק גדול, מה זה נקרא סיבה מבחינת אב, ומה זה הסיבה. שני הסיבות קרובות, האמת. אביהם, יש סיבה רחוקה, זה אריך. אבל הסיבות זה תמיד שתיים. ושניהם אחד, שתיים שהם אחד. זאת אומרת שכל דבר נולד משתיים, אב ואם. אבל גם מה שתי הסיבות האלה, כשאנחנו נמצאים בסיבות הקרובות, אז כל נולד, נולד משניים. אבל אחר כך השניים נולדים מאחד. והוא יחיד ומיוחד. וזה מה שאנחנו עושים, שמה ישראל, בגדול, כן? אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני אלוהינו זה אבא ואמא, לפי אריזל. והשם אחד, אחד אח דלת, זה זון. אח דלת, ואחר כך, הכל מתחבר להיות מקבל את הטיפה מעריך, ואז עושים ייעוד של הפרצופים, שבעצם, אבל פי שיתול את נפשך, ואז בכל לבבך, ואז נפשך, שיתן או שיתן לך, כלומר, אתה לא רואה, וזה בעצם המדרגה הכי גבוהה, שאתה לא רואה שום שינוי. אמנם אנחנו לא ככה, אנחנו רואים פעם שיש לו מזל, יש לו שמחה, יש לו זה, ויש צער, חד ושלום. ועשר לו, וכו' וכו'. ודאי שהנמצא בייחוד, הוא נמצא בשמחה תמיד. הוא נמצא תמיד בשמחה, בגלל שהייחוד זה ה... ויחד, ויחד, אז הוא המסביר, ויחד, מה זה ויחד? עשה ייחוד, ברוך השם, מכל אלוהי, מכל האלוהים, כן? אז ביחד זה שמחה, גם כן ביחד בארמית, חדה, חדה, כאן זה שמחה. שמחה זה אחד, אין שמחה אלא כתת הספירות, אלא באחדות. הרבה דברים מתקשרים בעצם ליסודות שאנחנו לומדים, שהכל תלוי בזיווג. אבל אז כל תולדה תיוולד מסיבות שונות. יש סיבה כללית וסיבה מפרטת. סיבה כללית
זה נקרא סיבת המציאות, זה נקרא האב. ויש המפרטת, זה הצורה, זה האימא. טוב, עוד חזור למועד, כשנגיע לאבא ואימא, נראה איך רבנו הרמח"ל, איך מפרש לנו את האב ואימא, לא רק כמו שאנחנו מבינים לפי הפשט, אלא לפי הסיבות, שכל אחד סיבה שונה. שכל אחד מראה קרובה לחברו, כפי העניין הראו לו, וכך היא תולדה בעולם, אם לא העולם טועו. יש קרובה ויש תולדה. לפי עניין השתלשלות הזה, כל אחד צריך להתרס עם חברו. וכפי עניינו והשתלשלו, כך הוא קרובתו עם אחרים. כלומר, בהתחלה, ההשתלשלות, איך היא הייתה? זה תחת זה, זה בתוך זה. שום דבר לא יצא מזה. או עכשיו מסדרים על ידי המערכת הזאת, אז עושים אריך. אריך מתפשט החוכמה לדיקנה. דיקנה נעשה נוצר נרכז זכר ונקבה, אבא ואמא נולדו בגרון שלו ומתלבשים בשתי זרועות שלו, ואחר כך מתחברים ומולידים זה, ואחר כך ממנו נבנית נוגבה עצם העצמה, ואחר כך יש זיווג של זון. כלומר, זה השתלשלות אחרת. וההשתלשלות הזאת של התיקון היא השתלשלות שמתאחסת לא רק זה תחת זה, לא עושים קרונוגרפיה. אחרי אחד בשני, אחרי שני בשלישי, לואי 14, לואי 15, לואי 16. לא הבנת שום דבר. זה אלה המלאכים השם לוחץ אדום. זה לא זה אחר זה. זה לא, אל תראה רק את זה, תראה את היחס, את הקשר. זאת אומרת שהמדרגות, התחתונות יכולות לעלות למעלה, יכולות לעלות למעלה, הקטון יהיה לאלף, כן? הוא יכול לעלות, לא בגלל שבחריך הוא בא, זה לא קשור. רק בעולם של הנקודים, אז יש זה אחר זה, זה החורבן, זה ההרס, זה המלחמות שיש בעולם, בגלל שאני הקדמתי לך, בגלל שאני לפניך, בגלל ש... אין דבר כזה. ההשתלשלות הבאה זה השתלשלות של יחס. ההשתלשלות של יחס, מה התפקיד שלי? מה התפקיד שלך? לא בגלל שאני רמטכ"ל, אני צריך להשפיל אותך. לא. אני בינתיים, התפקיד שלי הוא זה. התפקיד שלך הוא זה. אז בענווה, רמח"ל מסביר טוב את זה. כולנו משרתי הבית. או, גם אריר, גם אבא ואמא. כולם משרתים של רצון אחד. מה צריך? להעמיד כל דבר במקומו. אנחנו נראה שהתיקון אצל הרמח"ל זה הסדר, והרע יוצא מאי סדר. טוב, פתח קטן, בחמש דקות אנחנו... מה? לא שומע. תגיד בכל העם. חוץ מהמלכות, אמרנו שהכל מסודר, כבר לא צריך... הוא, אבל עכשיו אנחנו לא מדברים במתוקן. עוד אותי כן, בין עולם הניקודים. לא מדברים עכשיו על העבודה שלנו. בין עולם הניקודים והתיקון, יש עבודה גדולה, צריך אריך ואבא ואמא להעמיד אותם במקומם. או, ריבונו של עולם, גמר את העבודה. 99.99, שלך איזה... את השבת, את המלכות, זהו. את המלכות. לא את התשולנט. את מלכות השם, זה בית המקדש. זה מה שעשה שלום המלך. לאחד כל האומות העולם סביב את המקדש. זה התיקון, זה המלכות. זה... כל זה פעולה של העם. בנות ציון, במלך שם, אז כולם, כל... יש בנות ירושלים, כן, בנות ירושלים זה אומות העולם שבאים ומתלהבים כמו ביוסף הצדיק, כמו בדוד המלך, שהבנות, כן, לדוד, כן, נתנו לו רבבה ולשאול אלפים וכולי. זאת אומרת ש... זה הכוח של הצדיק, זה הכוח של המלך.
שהוא... אבל כל עם ישראל, אתם בני מלאכים, כן. כל זה, זו תקודה שלה, הערה שלה, מבנים באדם. מה? הרבה התחיל מזה שבעקבות ההערה של המנים ה' כן, כן. כל זה מתחיל. כן, אנחנו עוד התחלנו. מתייחס לזה. כן, הנה מיד. הנה ההמשך. אחר שהסורות של העיניים, עכשיו הוא מפרט, מה שאמר, בכללות הוא מפרט. לכן רציתי לעשות את זה, בגלל שזה, בחד המחתה מחתינו, הוא נעשה את זה מהר, בלי הפסקה. אחר שעשו האורות של העיניים דאק, שהם סירות דבן, צריך להיות טוב פתח נונטד ופתח שמח. אני חוזר, אחר שעשו האורות של העיניים דאק, שהם סירות דבן, נקשרו תחת הנהגת מלכותו של אק. אז כאן, איך התעוררות? איך התעורר הזכר נקבה? איך פתאום בן זה נעשה נקבה? איך מה נעשה זכר? כשנפלו, אז יש משהו שמקיים אותם. אמרנו, זה באמת, זה הרפח. אבל פה רמח"ל רוצה חידוש עצום, שאף אחד לא אמר אותו, בין המקובלים. המלכות דאק, התקשו ספירות דבן למלכות, דנו לרגליים של אק, שזה נקרא מלכות. והמלכות של אק, היא בעצם, היא המקיימת אותם. אגב שזה הרפח, אבל נגיד, מתקשים אליה, בשלב זה, נגיד יש להם קשר עם המלכות של אק. עכשיו, כשיצא המצח, למי מתקשר? ליסוד של אק. מה זה יסוד? זה הזכר. מה זה מלכות? זה נקבה. אז המצח מתקשר אל היסוד, וזה בכל מקום. המצח, היסוד מתגלה במצח. היסוד מתגלה במצח. והיסוד הוא קשור לדעת. דעת, יסוד, מצח. אלו שלושה דברים שנקשרים בקבלה. בינתיים, אנחנו נמצאים במצב של עולם הנקודים שנפלו הכלים, התקשרו. עכשיו צריך להציל את המצב. יצא האורות והמצח, נקשרה הערה הזאת למי? ליסוד דאק. ואז יש זיווג מנהו בה, זה נקרא יסוד מלכות דאק, ולכן התבשמו הדינים, והלכה הנהגה בתיקון ואהבה. אז יש לנו כאן משהו חדש. כלומר, מי התחיל? אז יש תיקון בתוך אק, שהתחברו יסוד ומלכות. היינו אורות המצח והעיניים, סליחה, שזה מורה, למה? או, כשמה, כדי שיתחבר עם בן, צריך קודם כל שיקרא משהו. מה פתאום שמה יתחבר עם בן? או, בגלל שמה מקושר ליסוד, ובן מקושרים למלכות. ואז עכשיו, כשיסוד ומלכות התחברו, גרמו לתיקון, למתבשמו הדינים של הבן, ואז עכשיו מתעוררת אהבה ביניהם בחוץ, בין האורות בחוץ. במילים אחרות, כשיצאו האורות, יצאו בפירוד. יצאו בפירוד. ודעתו אימו, הוא עשה בצורה הזאת את העולם, וככל שאנחנו מעמיקים נראה הלמה של השבירה. הלמה שצריך להקדים. הכלי לאור. זה לא טוב, האוטונומיה הזאת של הכלים. צריך שיהיה חיבור. אבל גם זה לא טוב שאורות שלמה יהיו לבד, אורות למה לבד לא יכולים לעשות כלום. אחר שיצאו אורות של העיניים דאק שהם בן, נקשרו תחת הנהגה מתחושה של אק, והיינו כאורות. זוהי מידתם. מלבד. מלבד מקוריהם, יש המקורות שנקשרים בהם. כל האורות, כל אור קשור למידה מסוימת. אז הבן קשור למלכות. האורות המצח קשורים ליסוד. זה כלל שכל יש האור נקשר למקור. ולוקחים שליטתם ונגעתם משם. כלומר, האורות ייקחו את שליטתם ותכונתם גם כן מן המקור. ועל פי זה, אלה המאורות יצאו מן העיניים ואחר כך נקשרו במלכות דאק.
והם מקבלים את הנהגה משם, אבל אחרי שנפלו. אחרי שנפלו. למה? כשיצאו באמת היו זכרים. לא היו זקוקים להיות מחוברים לזה נוגבה. בגלל שהיו במלוכה, רוצים למלוך. בדיוק כמו הלבנה, כשהתחילה לבנה. אז המציאות שלה, מה היא? עם שכל, עם אור, עם... ויהיו סוגים את שתי מאורות הגדולים. שתי מאורות הגדולים. את המאור הגדול, את המאור הקטון. מה קרה? אז חזל דרשו מה שדרשו. אבל בהתחלה, עד שיורדת, עד תקחי אורך מאורו. אבל בהתחלה לא צריך לקחת. טוב, אבל זה, כל זה קומבינה. כדי לעשות את ההתעלות זה בזו, זה בזה. קשר זה עם זה. בינתיים זה קומבינה, אבל הקומבינה הזאת אנחנו נבין אותה כשנגיע לרשע דלית ידע. אבל כל זה... אנחנו צריכים להבין קודם כל את הטכניקה. הרמח"ל מסביר פה את הטכניקה של דיינו את סדר הדברים. סדר הדברים, יצאו הכלים. בהתחלה לא היו בחינת נוגבה, אלא בגלל שהאורות הסתלקו מהם ונשארו הכלים לבד. אז נפלו ואז נעשו נוגבה. בלבד. בגלל שבכל זכה יש נוגבה, בכל נוגבה יש זכה. אבל כאן נפרדו. האורות חזרו לעיניים ונשארו, אז נשאר בן דסאג. בהתחלה, אורות העיניים זה לא בן, זה סאג באמת. אבל כשהאורות הסתלקו, ישארו את הבן, דנו בעינה קטנה שיש בסאג. בגלל שהאור האור הסתלק. למה? בגלל שהוא רוצה לשלוט. אבל גם הרצון הזה שהוא רוצה לשלוט, כמו שאמרנו, זה סלח, זה בירור. לא יחזור על זה. הוא יתעלה שם, הוא רוצה לברר את החלק הזה. ועל פי זה, אלה המאורות יצאו בני העיניים, ואחר כך נקשרו במלכות אק. והיו מקבלים הנהגה משם. דיינו מלכות דאק. כשהסערת המצח, שאימה, נקשרת תחת הנהגה את היסוד דאק. זה מיד, כן? הרמח"ל, אם אתם זוכרים, כשלמדנו אק, למדנו בן גילו. אתם זוכרים מה זה בן גילו? כל אור שיוצא מן הפרצוף של אק, יש לו בן גילו בתוך אק. בן גילו, הכוונה, הם תאומים, אלא שעכשיו נפרדו. כשאומרים אורות האוזן, הם לא נמצאים באוזן, הם נמצאים באיזה מקום בגוף. אלא שיצאו דרך האוזן. בעת היצירה, אז מתחלק, לפעמים יש גוש אחד שמתחלק לשניים. כמו גם עשינו ברפלקסולוגיה למשל, גם באוזניים אתה לוחס על מקום אחד לאלו שיהודים בסין, אז יש לו איזה קשר עם הכבד, לא יודע, עם למעלה, ובפנים יש לו קשר עם המוח השמאלי, וזה באוזן הימנית. וכן על דרך זה, עד שכאילו כל האוזן זה מפה כזו, וכל הרגל, דיינו, בכל חלק יש בן גילו במקום השני. היסוד איפה הוא נמצא? בין הרגליים. בין גילו זה המצח. הבנתם? לכן הוא יצא מן המצח. זה למדנו כבר למי שלא יושן. כן? אז היסוד נמצא במצח, הוא יוצא מן המצח בגלל שהוא בין גילו. נגמור את זה. וכשיצא ארת המצח, שהיא המניק שראתה את הנהגת היסוד דאג, ונו לפי שהארת הזאת צריך לתקן את האורות הראשונים, לכן נקשרה תחת היסוד. כאן, זה לא מובן כמו שהסברתי, אבל צריך לוודאי עיון, לפי מה שלמדנו בלמד ג' על כל העניין הזה של האורות, לא יצאו בדרך מקרה, אם אתם זוכרים, לא יצאו בדרך מקרה. זה לא כמו אש מתלהטת תחת סיר, ויוצאת איפה שמוצאת חור. לא, אלא כל מקום יש לו כתובת. כל אור יש לו כתובת. הוא הולך ישר למקום ששייך לו. ככה צריך להבין. לכן נקשרת תחת היסוד. כאן הוא אומר דבר אחר, שהיות שהאורות הראשונים נפלו בין הנוגבה, במילים אחרות לא צריך להוציא את האורות האלה של המצח. מתעכבים לצאת, הם יוצאים אך ורק להציל את העשוק. מאושקו נפלו בקליפות ועכשיו צריך להרים אותם. לכן נקשרה תחת היסוד שהוא מתקן את המלכות.
ואז נזדווגו יסוד מלכות דאק. כלומר, הנה הפעולה הראשונה. בהתחלה חשבנו, מה נקשה לבן? לא. כדי שמה יתקשר לבן, אתה צריך זיווג פנימי דאק. זה נקרא זיווג פנימי דאק. יסוד ומלכות דאק. אחר שעשו אליה אורות מן העיניים ומן הנצח, ונקשרו תחת היסוד מלכות, אז דיווג... זה הידוש גדול, כן? זה הידוש גדול של הרמח"ל. אז נדאגו יסוד מלכות דאק, גם הרש"ש שם מדבר על זיווג פנימי דאק. אמנם בארי לא כל כך מפורש העניין הזה. אבל הרמח"ל, למען הסדר, הוא אומר לנו שאחרי שיצאו האורות, יש לי שתי אורות בחוץ, מה יעשו בחוץ? לא, נזדווגו היסוד, ואז עכשיו אחד מתעורר לשני, היות שמקורותיהם התחברו באהבה כבר פנימה לצורך האורות הנקשרים בהם. ולכן בסמו הדינים, זה הזיווג, זה זיווג מיוחד שאפה מדברים עליו, זיווג באק, זיווג פנימי דאק, גרם בכללות הנהגת מיתוק הדינים. אז בכללות הוא, זה מה שאמרנו בהתחלה, צריך מיתוק הדינים לפני שזה יבוא. למה אם היא מלאה גבורות, מה יעשה איתה? עשה בעינך מנגדי, בגלל שזה רק דינים, רק אש, לוהטת, רק גאווה, יש מיתוק הדיני, רק הזיווג הזה הוא גרם מיתוק. עכשיו, מה צריך להמשיך? והלכה עכשיו, הנהגה, יש דינמיקה של התיקון. הרי השלב הזה, דהיינו זיווג פנימי, מה עכשיו הולך לקראת בן? זה פתח הבא. והלכה הנהגה בתיקון ובאהבה, חשברות המנהגים, דנו במאורות המנהגים, מייסוד מלכות דאג, נעשה מיתוק הזה, והנה הכל מתנהג על ידיהם, דהיינו ענפים שלהם עכשיו, נעשה ענפים שלהם, מתנהג גם כן באהבה, כך באהבה בתיקון, והלכה נהגה בעולמות. כלומר עכשיו זהו, נכנסנו לדינמיקה שנהגה, אחר כך נראה מה יעשה המה. רק שורה ראשונה, מה היה מחבר עמו כל המדרגות שהיה מתברר, אולי צריך לומר מברר, מבין, רק בשביל לבלבל אתכם, בפסקה הזאת, מה הוא עכשיו מחבר את המדרגה שכנגדו בבן. כלומר, יש שידוך, הזכר צריך להתחתן עם פלונית, אבל זה מברר לו את הקלה, או הקלה מתבררת ועולה? נשאיר את זה לשיעור הבא. ברוך אתה לעולם, אמן ואמן.